מבצע של פעם בחיים עכשיו ורק עכשיו חייגו חינם כוכבית המבצעת גמר מלאי בר המפרסם מאת גולן נוחיין גולן אין זמן מה העניינים יאללה מה קורה גם אין פרסומות אני חושב יש מלא אם לא בארץ בעולם אני חושב שהמקום היחידי בעולם שעוד לא דיברו בו על הקמפיין של בנטון הוא דווקא פה בפינה כל המתנשקים האלה אובמה נכון לטוב את מאזיננו שהם מקשיבים רק לפינה ויש כאלה נספר שבנטון העולמית עלתה בקמפיין פרובוקטיבי שבו באמת מנהיגי העולם מתנשקים פה לפה ביבי ואבו מאזן אובמה ואוגו צ'אבס אובמה בכלל זכה לשני שתי כרזות, בכל מקרה גם סרקוזי וקנצלרית גרמניה. התמונה שחוללה את הסערה הגדולה ביותר, אתם יודעים מהי? מה? האפיפיור בנדיקטוס ה-16 שמנשק את האימאם הראשי של מצרים, מחמוד הזהר. שזו כרזה שהוסרה, כאילו... מחמוד הזהר הוא מהחמאס, ידידי, אתה מדבר... לא, ביררתי, לשניהם קוראים מחמוד הזהר, ידעתי שתתקילו אותי בזה, גם לאימאם הראשי של מצרים. זהו, אז כפי שציינתי... באמת שבנטון עדיין תוכנים את הפרובוקציות העתיקות האלה עם האפיפיור? לא, הפעם האחרונה שהם עשו פרובוקציה כזאת שהייתה ממש סערה עולמית, הייתה רק ב-1991. הייתה איזו נזירה שהתנשקה עם איזה מישהו. שזה פה, הכרזה הפ פחות פרובוקטיבית, היה שם פשוט אישה כושית שחורה שמניקה תינוק לבן. נכון. והיה גם סוס שחור. די, כמה אפשר עם אותן שטויות? לא, לא. כאילו, הבנו שהבגדים שלכם מכוערים, אי אפשר לצלם אותם, אז אתם מצלמים את האפיפיור. תוך 24 שעות כל העולם דיבר על זה, כל מהדורות החדשות. היה שם אייטם. כמה אנשים קנו בנטון תוך 24 שעות? מישהו לכיוון של חנות של בנטון. כמה? אני לא יודע. את הנתון הזה, אני רק יודע שהקמפיין הצליח. דיברו על בנטון, עלה לתודעה וכל הכבוד. פרס מגן, בחסות רנו מגן, כן, מרירות גולן וחיין, מוענק אחרי זמן רב, ללחמן בגרות ופסיכומטרי. אתם שמעתם על קמפיין אוטובוסים המביש והטיפשי וחסר הטקט? לא, מה יש בו? הם העלו פוסטר על אוטובוס, שהיה כתוב בו, כדי שלא תיסעו כל החיים באוטובוסים. לחמן בגרות ופסיכומטרי. כן, ואכן ירד מהר מאוד כל כך הרבה תלונות של הציבור שנעלב ונפגע. זה מגעיל שכאילו באוטובוסים נוסעים רק אנשים חסרי השכלה. כן, כאלה שלא למדו ולא עברו בגרות ופסיכומטרי, אתם מבינים? כאילו הניסיון להתאים את הפוסטר למדיה, וואלה יש לנו קמפיין אוטובוסים, בואו נעשה רגע איזה חישוב מה אפשר לעשות. אני כאילו אותו עוד איכשהו את ההתחלה של הרעיון אני יכול להבין, אבל בסוף איזה קמפיין מתנסה. איך אתה מאשר? ואם אני נוסע באוטובוס לקורס של לחמן? נכון. מגעיל, מגעיל. זה לא סותר אגב. לא, זה לא סותר, אבל זה גורם לי לבוא בהרגשה מגעילה, שאנשים שאני משלם להם את מיטב כספי לועגים לי. נכון. אז לכן הקמפיין גם ירד במהירות שהוא עלה. אז תגיד, מה זה עכשיו על הקמפיין בתחנות אוטובוס שיש סימן קריאה כזה? אני לא תחנת אוטובוס, לא הספקתי לסרוק. לא, אני לא נוסע באוטובוסים, אתם יודעים, אני... אתה אוכל בבגרות פסיכומטרי. אני יודע על מה אתם מדברים, לצערי הרב, לא הספקתי לעצור. יש שם סימן קריאה כזה וכתוב זאת לא תחנת אוטובוס, ואז מין ברקוד כזה של אפליקציות ריבוע. יש צייד הבית שלי ולא חשבתי לעצור ולעשות את זה. לא, לא סרקת, זהו, גם אני לא. ודאי שלא, כי יש גבול, אתה לא עובד אצל המפרסמים. נכון, נכון. לא, אבל מתאר לעצמי שהרבה נוסעים ועוברי אורח סרקו. אני מתאר לעצמי ש-98% לא יודעים מה זה הקשקוש הזה שם. זה נכון. זה גם נכון. זה גם נכון. איך יצא לכם להתעכל בקמפיין של התנועה לשמירה על הבולבולים בישראל? לא. זה קמפיין ויראלי שאף ברשת. בהתחלה היה קצת נראה הזוי, מהר מאוד התברר שזה קמפיין של דורקס בשיתוף הוועד למלחמה בעץ לרגל יום העץ הבינלאומי. הם פשוט עשו סרט שבו מראים בולבול עם תציפור. הטקסטים היו אורכו ממוצע, כמו סרט טבע, אורכו ממוצע של הבולבול הוא כ-16 סטימטר, אם כי מדענים רבים נוטים לחשוב שהבולבול שלהם גדול יותר. אין תחושה טובה כמו להחזיק בולבול ביד, וכל מיני כאלה טקסטים שמערבבים בין הציפור בולבול לבין איבר המין בולבול. ללטף אותו בעדינות, לראות אותו גדל עם הזמן. אתה יכול דמיין את החיים שלך בלי הבולבול, ואת יכולה להיות מאושרת באמת בלי לראות בולבול מדי פעם. בקיצור, זו התנועה לשמירה על הבולבולים בישראל. כשנכנסים לאתר, שגם האתר שלהם מאוד מאוד מושקע, אז רואים שכאילו יש שם אחד העמודים. לדעך זה מצחיק ויפה ואינטליגנטי, ולמה לא עושים מזה קמפיין בטלוויזיה? אינטליגנטי? זה מצחיק, מצחיק. מהלך די מתבקש, שככל הנראה בוצע בדרך מושקעת ויפה.
הברקת העשור, זו ודאי לא... בולבול ובולבול. בולבול ובולבול. בסדר, זה מאוד גיל חמש, אבל עדיין, כאילו לעשות זה סרט טבע וזה, וכאילו לא לדבר בכלל, זה נחמד בעיניי. זה יפה, וזה כמה ימים רץ ולא ידעו באמת מי עומד מאחורי זה, ורק כשנכנסו לאתר אחרי כמה ימים וראו כיצד נשמור על הבולבולים, אז הראו בעצם את הקטלוג הקונדומים של דורקס. ככה נשמור על הבולבולים. מי עומד מאחורי הקמפיין? טוויסטד. זה משרד הפרסום טוויסטד, וסחתן, כי הצליח לעשות... יש כסף בזה, יש כסף. בטח, בכל מקום יש כסף בענף. לסיום, כי הרקתם אותי ואין לי זמן היום. ספרינג עלו בשילוט חוצות לקידום סדרת המשקאות האקזוטיים שלהם. האם ראיתם סדרת הארצות? ברזיל ראיתי משהו. יש ספרינג ברזיל בטעם תפוח, ספרינג תאילנד בטעם בננה, קוקוס ואננס, אבל ספרינג הודו זה נראה לי המשקה הכי כאילו מועד לכישלון. מה זה הודו? הודו בטעם ג'ק, לא יודע, יש איזה פרי שאני אפילו לא מצליח, זה באיזשהו טעם של פרי אקזוטי, וכאילו אני חושב שכל החיבור בין משקה אקזוטי להודו, מי שהיה בהודו, נראה לי לא מוצלח. זה לא מסוג האקזוטיקה שאתה רוצה לשתות. בדיוק, אני כשהייתי בהודו קניתי 3 בקבוקי פפסי סגורים, כן, סגורים, כל בקבוק המשקה הגיע לגובה אחר. הם היו סגורים, אבל הרמטי. ולצד כן, גם אומר מנהל השיווק, מנהל השיווק בחברה שבספרינג אומר, החלטנו השנה להשיק את הסדרה במהדורה מיוחדת במטרה לחבר בין מדינה לחוויה אמוציונלית. וחוויה אמוציונלית מהודו, רוב האנשים, אני לא הייתי מדבר על אקזוטיקה. דרך שדווקא בא לי לטעום את זה, את הספרינג הודו? כן. גם בשילוט הם שמו פרה את ההודו. רגע, מה אמרת לפני, בין הברזיל להודו אמרת משהו שהוא הכי בא לי, תאילנד. נכון, בננה עם... בננה, קוקוס ואננה. כן, אני לא שותה מיצים עם סוכר, אבל בכיף הייתי שותה איזה שלוק. טוב, עד כאן. גולר? לדעתי, כאילו, הגעת רצה פסיכולוגית. כן, אתה צודק. כאילו זה, נצא לפרסומות, חסיות עניינים, ניפגש שבוע הבא. יאללה, כל טוב לכם, חברים. ביי. ביי, יום טוב.